אנחנו קוראים בספר תלמוד עשר הספירות, כרך א', חלק ד', פרק א', אות א'. מבאר ראש וגוף דאדם קדמון עד הטבור, אשר בעשר ספירות דראש אין עוד מציאות כלי, ובעשר ספירות דגוף ישנה מציאות כלי אחד, שנקרא כתר, והעשר ספירות נבחנות בכלי זה על פי התרחקותן מבחינה ד' ולהיותן בכלי אחד נקראות עקודים. אז אות א', כותרת, אין לנו כוח לעסוק קודם עולם האצילות. כבר ידעת כי אין בנו כוח לעסוק קודם עולם אצילות י' ספירות. ולא לדמות שום דמיון וצורה כלל, חס ושלום. אך לשכך האוזן אנו צריכים לדבר דרך משל ודמיון. לכן, אף אם נדבר במציאות ציור אשר שם למעלה, אין הדבר רק לשכך האוזן. לא שומעים רב? למטה, א'. למטה אות א', אות א' למטה מתייחסת לשום דמיון וצורה. כי כל אלו ההבחנות שאנו מבחינים בעולמות, הם נובעים ויוצאים מעולם האצילות ולמטה. דהיינו, מהעולם שכבר נגלה בו עשר ספירות ותיקון קווים בסוד... חסד, דין ורחמים. אמנם למעלה מעולם האצילות, דהיינו מטרם שנגלו עשר ספירות, אין לנו שם עוד אחיזה עד כדי להבחין שם איזה דמיון ושינוי צורה בין ספירה אחת לחברתה, משום שתחילת ההשגה מתחיל מן התלבשות היוד ספירות ביוד כלים, דהיינו מעולם האצילות ולמטה. וזה שאומר הרב שאין בנו כוח לעסוק קודם אצילות יוד ספירות ולא לדמות שום דמיון וצורה כלל, חס ושלום, כי טרם אצילות יוד ספירות אשר נגלו בעולם הצילות, נחשבו עשר הספירות כאור בלי כלי הראוי לו, ונודע אשר אין לנו השגה באור בלי כלי. טוב. נו, כיף, מה אתה רוצה? כן, אז אם אין לנו אפשרות לגלות משהו לפני עולם האצילות, אז איך בארץ עולם מצייר לנו את כל מה שהיה לפני, כנראה שיש אפשרות. כנראה שיש אפשרות. נראה את זה אחר כך. הלאה, גלעד. אות בית קטנה מתייחסת לדברי ארי לדבר דרך משל ודמיון. פירוש, כי מעולם האצילות ולמטה ייתכן לנו לרמז על ההבחנות שבשורשים העליונים, הרוחניים, אשר למעלה, בדרך משל ודמיון הנלקחים מהמציאות או מן הנהגות שבעולם הזה. כי כל פרטי הבריות ואופני הנהגתם המצויים בעולם הזה הם המשתלשלים ונמשכים מעולמות העליונים, ממש כמו יחס החותם עם הנחתם ממנו, אשר כל הפרטים הנמצאים בהחותם נעתקים ועוברים על הנחתם ממנו, אף משהו לא יחסר. וזה שאמרו חז"ל, אין לך כל עשב ועשב מלמטה, שאין עליו מלאך ממונה עליו מלמעלה, ושומר אותו, ומכה אותו, ואומר לו גדל. עד כאן לשונם. יורנו בזה, שאין לך פרט קטן בעולם הזה, שאין לו שורש בעולם העליון, אשר השורש הזה פועל עליו בכל צורתו וכל נטיותיו, בכל מה שהוא עושה כאן לעינינו בעולם הזה. ולפיכך מצאו להם החכמים שפה מיוחדת למסור השגתם מעולמות עליונים בכתב ובעל פה, מדור לדור, דהיינו שלוקחים הענפים שבעולם הזה ומבארים עמהם את המציאות שבעולמות העליונים המיוחסים לענפים הללו. ומתוך שיחסי שורש וענף האמורים מתחילים רק מעולם האצילות ולמטה, דהיינו מעת גילוי גמר העשר ספירות ולא כלל מקודם לכן, מובן מעצמו אשר לא ייתכן כלל לרמז על המציאות של העליונים הללו בעזרת הענפים הגשמיים, שהרי אין לענפים האלו יחס ישר אליהם אשר יהיו מוכשרים לבאר המושגים שלהם. וזה שאומר הרב, שמה שמדבר כאן שמה שמדבר גם כאן, בדרך משל ודמיון, אינו אלא כדי לשכך האוזן. כלומר, ליתן לנו אחיזה באפס מה, כדי שיוכל להראות לנו השורשים של עולם האצילות. באופן שמתחילה יש להבין את הענף. ביחס לשורשו שבאצילות, ואחר כך אפשר לייחס את השורש הזה לשורשו המוקדם אשר בעולמות הקודמים לאצילות. אות ג', בדברי הארי. האורות דגוף דאק, מפה עד הטאבור, נקראים עקודים. רגע, אני קורא אות ג' או ב'? אני... אות... ב' אני חושב, כן, עוד ב'. י' ספירות ד'אצילות הן אורות וכלים, ובכדי לקשר בשורשן שלמעלה, צריכים לדבר בסדר המדרגה מראש עד סוף. אות ב'. אמנם דע כי י' ספירות ד'אצילות הם ב' עניינים. האלף הוא התפשטות הרוחניות, והבית הוא כלים ואיברים אשר העצמות מתפשט בהם, והנה צריך שיהיה לכל זה שורש למעלה, לבית בחינות אלו, ולכן צריכים אנו לדבר בסדר המדרגות מראש עד סוף. כן. אז עוד ג' עוד ג' למטה, מתייחסת ל-י' ספירות דאצילות, שהם עניין התפשטות הרוחניות, הנקראים נערן חי, ועניין כלים ואיברים, הנקראים כחב חגת נהים, או ה' פרצופים, ארי חנפין ואבא ואמא, וזון. אשר הנרנחי מתלבשים בהם. וכל עניין מאלו הוא לימוד מיוחד בפני עצמו. כלומר, שדרכי השתלשלותו וגילויו הוא משונה משל חברו, ולא עוד, אלא הם הפכים זה לזה מקצה אל הקצה. כי בכלים נמצאים הכלים העליונים מתגלים מתחילה, שמתחילה נגלה הכתר, ואחר כך החוכמה, ולבסוף המלכות. והיפוכו הוא באורות, שבהם התחתונים מתגלים בתחילה, שמתחילה נגלה הנפש, ואחר כך הרוח, ולבסוף היחידה. וכן הם הפכים זה לזה בכל הופעותיהם ובחינותיהם. ולפיכך, אם לא נדע היטב טעמי הדברים משורשם, לא יימלט שלא נתבלבל בחוכמה הזו. וזה שאומר הרב, ולכן צריכים אנו לדבר בסדר המדרגות מראש עד סוף. כלומר, כי אז נבין היטב הטעמים של כל עניין ועניין משורשו, ויהיה לנו אפשרות להבין ולהבדיל בכל מדרגה את האופנים והסדרים שבכלים כראוי להם, ואת האופנים והסדרים אשר באורות כראוי להם, ולא יתחלפו לנו המושגים של זה בזה. כן. אה, אות ג' דברי הארי, האורות דגוף דאק, מפה עד הטאבור, נקראים עקודים. הנה כתיב, וארא בחלום, והנה העתודים עולים על הצון, עקודים, ניקודים וברודים. וגם כתיב, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך, ובפסוק זה רמוז כל בחינות אלו שאנו מדברים בכאן. כי לבן הוא סוד לובן העליון, אשר הוא קודם כל האצילות הזה, והוא העושה כל אלו הבחינות שהם עקודים, ניקודים, ברודים לצורך האצילות, שיאציל אחריהם אשר הוא נקרא בשם יעקב, והתחיל בעקודים, כי הם האורות היוצאים מפה דאדם קדמון, אשר בהם התחיל גילוי הוויות הכלים, להיות יוד אורות פנימיים ומקיפים, מקושרים ומחוברים יחד בתוך כלי אחד. אשר לסיבה זו נקרא עקודים, מלשון ויעקוד את יצחק, רוצה לומר ויקשור. הלאה. אות ד' למטה, מתייחסת לעקודים, ניקודים וברודים. הם שמות של ג' העולמות הראשונים, שנשתלשלו זה מזה, עד שנאצלו עשר ספירות כהלכתן, דהיינו עשרה אורות הנקראים נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, המלובשים בעשרה כלים הנקראים כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. ומתחילה לא נתעצל אלא כלי אחד, שהוא הנקרא כלי מלכות, אשר כל העשרה אורות היו מלובשים ונקשרים רק בכלי האחד ההוא. ומטעם זה נקרא עולם הראשון ההוא בשם עולם העקודים, מלשון עקוד וקשור, כמו שמבואר עניין זה לפנינו. ונקרא גם כן קו אחד, או עולם אדם קדמון. קו אחד נקרא משום שהאור מלובש רק בכלי אחד, ואין בו עוד ג' הקווים של ההנהגה, הנקראים חסד דין רחמים. כי כלי זה מכונה מידת הדין, שהוא כלי מלכות. אמנם, אחר כך נעשה שיתוף עם מידת הרחמים, כלומר שהמלכות המכונה מידת הדין נתקללה ונשתתפה עם כל ספירה וספירה מטי ספירות הקודמות אליה, המכונות מידות הרחמים, שעל ידי שיתוף הזה נעשה כלי בכל ספירה וספירה שאז נגמרות עשר הספירות כהלכתן, ואז נעשים בעשר ספירות ג' הקווים של ההנהגה, הנקראים חסד דין רחמים. וזה שאמרו חז"ל בתחילה עלה במחשבה לברוא העולם במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים, והקדים מידת הרחמים ושיתפה למידת הדין. שלכאורה המאמר הזה קשה להולמו, וכי חלילה מחשבותיו יתברך כמו מחשבת בשר ודם, שרוצה מתחילה לעשות כך, אלא שמתחרט משום איזה טעם ועושה אחרת? ‫אומנם כבר ביארנו בפירוש המילות טרם ואחר כך, שעניין תחילה ואחר כך הנאמר ברוחניות פירושו סיבה ומסובב, אשר הסיבה נקראת קודם, והמסובב הנמשך ממנו מכונה בשם אחר כך. וזה שהשמיעו לנו חז"ל, אשר הסיבה הראשונה של העולמות, הנקרא עולם הראשון, נאצל ויצא בבחינת כלי מלכות לבד, המכונה מידת הדין. אלא, ראה שאין העולם מתקיים, כלומר, שאין בזה אותו שלמות הנרצה מבריאת העולם, על כן עמד ושיתפה במידת הרחמים. כלומר, לכן נעשה זה לגורם שיסובב ממנו עניין שיתוף של מידת הרחמים בדין. שמחמת זה יצאו ונאצלו עשר הספירות, אורות וכלים, כנ"ל, בשלושת הקווים, חסד, דין, רחמים, ובאותו עניין, רמזו חז"ל גם כן במקום אחר, בשינוי לשון. בעשרה מאמרות נברא העולם, והלא במאמר אחד יכול להיברות, אלא להיפרע מהרשעים שמאבדים את העולם שנקרא, בעשר, שנברא בעשרה מאמרות, וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים העולם. שנברא בעשרה מאמרות. עד כאן לשונו. עשרה מאמרות פירושם עשר ספירות, כנודע. ושואלים, מאחר שהעולם הקדמון נברא בסוד מאמר אחד, דהיינו בסוד כלי אחד בלבד, בכלי מלכות, כנ"ל, אם כן, למה נשתלשלו ויצאו ממנו עשר ספירות, ועל זה תרצו להיפרע מהרשעים וכולי, וליתן שכר טוב לצדיקים וכולי. כלומר, כי מחשבתו של הבריאה שהיא כדי להנות לנבראיו, אינה מתקיימת בדרך אחר, אלא בהנהגת שכר ועונש. דהיינו בעשר ספירות שהוא סוד הנהגת ג' קווים חסד דין רחמים ועל כן עולם הקדמון שלא היה שם אלא כלי מלכות בלבד הוכרח להשתלשל ממצב למצב עד שנאצלו עשר הספירות שהוא סוד שיתף מידת הרחמים בדין כנ"ל, המגלה להנהגת שכר ועונש, המביאה לאותה ההטבה הכלולה בסוד מחשבת הבריאה. והנה, תחילת ההשתתפות האמורה נעשה בעולם העקודים גופו, על ידי הזדככות העוביות שבמסך, שמפאת זה יצאו ונשתלשלו שם ג' פרצופים המכונים גלגלת אב סג. אשר אף על פי שכולם עוד בחינת עקודים המה, מכל מקום מתהווה בהם עניין השיתוף בהדרגה, כמו שמתואר לקמן. ואחר כך יצא פרצוף בון דאק, הנקרא עולם הניקודים, אשר שם נאצלו ג' הקווים חסד דין רחמים, בעשר ספירות של ג' ראשונות, כחב, המכונה ראש, אבל בזת עדיין לא יצאו עשר ספירות, אלא רק בקו אחד, ובעולם ההוא היה עניין שבירת הכלים. ושבירת הכלים האלו, נעשה סיבה שיגמר עניין שיתוף מידת הרחמים בדין בבחינת ג' קווים, חסד דין רחמים, ועשרה כלים גמורים, גם בזין ספירות התחתוניות, חגת נהים, אשר בעולם שלאחריו, הנקרא עולם הברודים. ועולם התיקון, מת הנקרא עולם הברודים ועולם התיקון, מטעם כי תיקון העולם כפי שהייתה מחשבת הבריאה, מתחיל מזה העולם דווקא, ולא מקודם לכן. ונתבער ההפרש מגימל העולמות הנזכרים בדברי הרב, כי עולם עקודים פירושו שעשרה האורות היו עקודים וקשורים רק בכלי אחד. אכן עולם הניקודים הנה בבחינת גימל ראשונות שלו, כחב, כבר נעשה בו השתתפות מידת הרחמים בדין, ורק בעולם הברודים, הנקרא עולם האצילות, שמה התתקן ונגמר בו לגמרי דבר השיתוף במידת הרחמים, גם בזין ספירות תחתוניות, באופן שיש כאן התלבשות של י' אורות בתוך י' כלים, ומעולם ההוא מתחיל עניין ההבחן של עשר ספירות בפועל ממש.